open, I feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight. כיף לי. את יכולה לתת לי את הטיפ הכי חשוב שאפשר לאור פנים יפה ורענן? תקשיב, אין טיפ אחד. אני עובדת בזה 40 שנה, ולהיות קוסמטיקאי זה לחנך את האנשים לאור חיים בריא, לתזונה נכונה, לשמור על האור מהשמש, שזה גורם הזדקנות מספר אחד, לשמור על המשקל, לחייך. אז אני לוקח את השמש, כי אם את אומרת שזה גורם הזדקנות מספר אחד, אז אולי זה גם הטיפ הכי חשוב. צריך להתרחק ממנה או להישמר מפניה? מאוד מאוד להתרחק, אבל גם ליהנות מהחיים. תשמע, אני לא דופקת חשבון, הולכת לבריכה, בלי מקדם הגנה, בלי כלום. יהודית, לא לגלות. שיהיה לך יום מקסים, תודה רבה. תודה רבה. תודה. You make me laugh.